בשעה וחצי הקרובות אני אג'נגל איתכם בין המצלמה למחשבה, להכניס אתכם לתוך עדשת המצלמה שלי, קצת לעיניים שלי אפילו, קצת לנסות לשתף אתכם בדרך ההסתכלות, ההתבוננות, חשיבה, הראייה שלי כצלם גיאוגרפי, שלי אפילו כבן אדם. הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו זה התמדה, ואני אעשה את זה מתוך פרויקט שעשיתי לבקשה של משרד החוץ לפני מספר שנים, הוא ביקש שאני יוצא להרצות על ישראל בניכר, בתפוצות, והוא נתן לי די יד חופשית. אחד הנושאים שבחרתי לעבוד עליו זה נושא שתמיד עניין אותי, לצלם את הקהילות החרדיות בישראל. פרויקט מרתק, לא פשוט, שבהתחלה ממש לא היה מובן מאליו ולא הצליח. לאן שהלכתי, סרבו לי, והייתי צריך להתמודד עם נושא מאוד לא פשוט שאי הצלחה. אני לא רוצה להגיד כישלון, אני מדבר אי הצלחה. ובעצם, בואו נסתכל רגע, כשאנחנו יוצאים לדרך, לאיזושהי משימה שאנחנו עושים, לא משנה באיזה תחום, יש סיכוי גדול מאוד שלא יצליח. אין לנו אפשרות להבטיח תוצאות עתידניות מראש. זה נתון, נכון? ככה אנחנו. סולם ההצלחה בא ואומר שכשאנחנו יוצאים למשימה מסוימת, אנחנו בעצם עושים אותה בשלבים. וכשאנחנו, כמו שאנחנו עולים בסולם. דרך אגב, מה אנחנו מקבלים יותר בחיים? כן או לא? הצלחה או אי הצלחה? כשאנחנו יוצאים לאיזשהו מסע. מה דעתכם? יותר כן או יותר לא? 50-50. תחשבו, איש שיווק בדרך כלל מקבל הרבה יותר לא. אוקיי? אז נגיד שפה אמרו לו לא, ופה לא אמרו לו לא, ובשלב הזה אמרו לו כן, ופה אמרו לו לא, ופה אמרו לו לא, ופה אמרו לו כן, אוקיי? אבל אנחנו רוצים רק כן, רק לקבל כן. אז בואו ניקח את אותו סולם ונוריד ממנו את כל הלאווים, אז הוא ייראה ככה. אין לנו רגל מספיק גדולה לטפס מכאן עד לכאן. זאת אומרת שהשלבים של הלא, של אי ההצלחה, הם חלק בלתי נפרד מהתהליך. הם חלק מתהליך הגדילה. זה המקום שממנו אנחנו יכולים לגדול, וזה כל אחד, האם הוא רואה מאי הצלחה כישלון, או קרש קפיצה להצלחה הבאה. וזה הדבר שהוא מבחינתי מרתק. כי כשאנחנו לא מצליחים, אז מה אנחנו מתחילים להרגיש? כישלון, רגע, לא מספיק טוב. מפה נסעה עם בן זוגה היקר והאהוב לטיול לחוץ לארץ, ושכרתם רכב, והוא נהג, ואת ניווטת. מי זכתה בתענוג הזה? אוקיי. איך קוראים לך? איך? מרים. את זוכרת את הקטע הזה ביום השלישי-רביעי של הטיול כזה, שהייתם כבר עייפים, סחוטים, 8 בערב, מתים להגיע למלון, ואז פספסת צומת להגיד לו שמאלה, והמשכתם ישר. ואתם עייפים, את זוכרת מה היה שם באוטו? את מוכנה לשתף אותנו באמרות שפר האלה? את זוכרת מה הוא אמר? זה היה ברור שזה יקרה, בוודאי. אי אפשר לסמוך על... כמה זמן אי אפשר לסמוך עלייך? כל החיים. נכון? זה תמיד מלווה בהערת זמן אינסופית כזאת, מי שהכרתי אותך 20 שנה, 30 שנה, אי אפשר לסמוך עלייך, אבל עדיין אני נותן לך לנווט. זה מאוד מעניין המקום הזה. רגע, מה המטרה? המטרה היא למצוא סוף סוף את המלון המחורבן הזה, שדווקא הסוכנת נסיעות תקע לנו אותו בסוף העולם. זאת המטרה, לעשות מקלחת וללכת לאכול. מה הרעיון להיכנס למקום האמוציונלי שהוא מרחיק אותנו רק מהתוצאה? בגלל זה אני אוהב את ה-GPS. מה אומר ה-GPS? מי מחשב? מי עושה את זה? ה-GPS. קודם כל הוא לוקח אחריות. למרות שזה ממש לא אחריותו, שלא הקשבנו לו. אבל הוא חכם, הוא אומר, מה האנשים האלה נתחיל להיכנס? אני לוקח אחריות, קטן עליי. ולפעמים שווה להיות GPSים
חדורי מטרה, לשים את הרגשות בחוץ ולהתקדם הלאה. צילמתי טקס בישיבה מאוד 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 קיצונית של נטורי קרתא במאה שערים, טקס של טיש, וכולם מאוד מאוד מצטופפים בצורה של חטא מול האדמו"ר. וניסיתי לטפס מכאן, וניסיתי לטפס משם, וניסיתי מכל הכיוונים, וזרקו אותי, ולא נתנו לי, והפילו אותי, וכמעט כבר ויתרתי. ואז נזכרתי בסולם ההצלחה, ורגע לפני שעזבתי, מישהו נוקש ככה על כתפי מאחור, אני מסתכל, אני רואה איש מאוד מכובד, עם זקן מאוד מאוד גדול. ואז הוא שואל אותי, תגיד, איזה כרטיס זיכרון יש לך במצלמה? משמיים בא. אני אומר לו, מה זאת אומרת? ואז הוא מוציא לי מחשב כף יד הדור האחרון, אומר, אני רוצה שתצלם את הילדים שלי, בלי שהם יראו, תן לי קופי פייסט, אני מעביר אליי. ואז הוא מעביר אותי בין כל האנשים, הכל ביידיש, אין לי שום מושג מה הוא אמר, מה הם אמרו. אני ניצב מול דבוקה ענקית של מאות תלמידים באקסטזה רוחנית דתית, מצלם, אני יודע שיש לי שניות ספורות לצלם, עוד מעט זה נגמר הצ'אנס, הרגע החסד הזה. המון המון אדרנלין, וואו, יש את התמונה. אני מתחיל לצאת החוצה, הוא לפניי, החלפנו כבר פרטים, ואז אני שומע אותו אומר, רוץ. אבל אני כבר בדרך החוצה. ואני רואה מולי בא איש עם זקן עוד יותר גדול, עוד יותר לבן. ואיך שאני שומע את האיש מהכרטיס זיכרון אומר, ברח, אותו איש עם זקן לבן גם הביא לי אגרוף לפרצוף. עוד שניים קופצים היה רוצים לקחת את המצלמה, ואז רצתי כל עוד נפשי בי. כן. מכל הישיבה, מכל המדרגות. ומה יצא בסוף? אחלה תמונות.